לפני 13 שנה עשיתי קפיצה ממש גרועה ופרקתי כתף. והתעלמתי מזה כמה שנים, אבל אז עברתי את הניתוח שנקרא ונקארט, שהוא היה לא טוב בשבילי. הוא בעצם, מה שקרה אחרי שנה, כשהייתי בהיריון בחודש תשיעי, פרקתי את הכתף ממש מתוך שנה. התחלתי ללכת לרופאים, בעלי, הסתובבנו, אמרו לי שעשו לי ניתוח שישאירו אותי ככה, תקועה, שזה מה שיש להם להציע לי. היה לי כאבי תופת, והצוואר שלי גם משתתף בזה, בכאבים. זאת אומרת, הייתי במצב שפשוט, באמת, אני חושבת שאפשר להגיע יותר נמוך, עם שלושה ילדים קטנים, ממש. אני לא זוכרת איך בדיוק הגענו לדרימר, אבל זה מה שעלה, שאני אלך לשם. ולאט לאט התחלתי להרגיש יותר טוב, ולאט לאט יותר טוב אפילו. ומה שיפה זה שהתופעות לוואי כביכול של הטיפול היו שגם כאן נפשית הייתי במקום אחר לגמרי. זאת אומרת, פתאום לא היו לי עצבים, הייתה לי סבלנות. טוב, זה גם קשור אחד לשני, אבל הייתה לי הרבה יותר סבלנות מפעם. אני חושבת שאמא שלי ממש, לא זוכרת מה הייתה הסיטואציה, אבל היא הייתה המומה מהרוגע שקיבלתי את הדברים. אני חייבת להגיד שזה לא רק זה, זאת אומרת, גם דברים אחרים שצצו לי, טופלו, צרידות, זה מדהים. בזכות הטיפול הזה החלטנו להביא עוד ילד לעולם, אדם תינוק.